אחרי שנה אולי ישחררו אתכם לאיפה שכולכם הייתם באתם באילת בתל אביב. אני אמרתי לו, לא יהיה. אחרי שנה של אדם שצריך לחזור איפה שהביאו אותו, זה לא יהיה. בעקבות השינוי בנוהלי הגירוש, כלומר גירוש מרצון, עכשיו תמורת סכום כסף של 3,500 דולר עד אפריל ילך וירד, ואז ראש הממשלה מבקש לבדוק אפשרות של גירוש מסתננים בניגוד לרצונם, שדורש גם לקחת אותם בכוח, לאזוק אותם במטוסים וזה, ורשות ההגירה אמרה שהיא לא תוכל להתמודד עם גירוש מסתננים המוני בכוח. והארגוני הסיוע לפליטים כמובן הולכים על הקלף ההומניטרי, ואני מרגישה צורך להתחיל עם ריקלין. איתי דווקא? כן, כי אני מרגישה שלא התכוננת לנושא הזה, אז חשבתי שיהיה נחמד להפתיע אותך לפני שתיקח אינפורמציה מכל הדרך. בשתיים בלילה את מהירה אותי ואני נותן לה הרצאה. קודם כל, אני לא אוהב את הכותרת הזאת, אני לא חושב שצריך להגיד את זה, גם אם הוא חושב את זה, אדוני תגיד זה בשקט. יש פה מדיניות ממשלתית להעיף את החברים, המסתננים האלה, אל תפריע. כותרת כזאת נוטעת בהם תקווה, זה קודם כל. דבר שני, לפי מה שאני שומע, התפתחויות חיוביות, הם כבר התחילו, אנשים ילכו, שוואנדה לא תחזור בה ועוד מדינות שחתמו, וברוך השם, הממשלה סוף סוף תעשה פה משהו אמיתי. כל הכבוד. אבל זה לא תלוי בנו אם וואנדה תחזור בה או לא. זה תלוי בנו. זה תלוי בנו, הוא נפגש איתו בקניה. אני גם לא מקבל את המילים האלה של רשות ההגירה. מבחינתי רשות ההגירה צריכה לבוא לממשלת ישראל, אם ראש הממשלה אמר לבחון, לבחון את זה, לבוא לממשלת ישראל ולהגיד, 1, 2, 3, 4, זה מה שאנחנו צריכים בשביל לעשות את זה. כי לא ייתכן שעד שאת צולחים את הדרך לאור המכשולים שבגץ מטיל, אז עכשיו שיבואו באיזה צריך לעשות את זה. כן. שני דברים. אחד, תארו לעצמכם שלפני ההתנתקות הייתה באה המשטרה או לא יודע איזה גוף ואומר, תקשיבו משהו, זה גדול עלינו, 10,000 אנשים, להרוס בתים, תהיה פה התנגדות, בואו נוותר על הסיפור הזה, זה נורא מסובך. מה היה קורה אז? זה עניין אחד. עניין שני, לפני שבועיים שלושה היה דיון בבית המשפט בבגץ. סביב, אחרי הכרעה של בג"ץ שהורתה לעיריית בית שמש להסיר את השלטים שמפרידים שם בין המדרכות לנשים ולגברים. ובא ראש עיריית בית שמש לבית המשפט ואמר, אני לא יכול, אין לנו כוח אדם. אמר לו השופט מלצר, סליחה, זאת מדינת חוק, אני נתתי הוראה. אם חצי משטרת ישראל צריכה להיות שם כדי להוריד את השלט, אז חצי משטרת ישראל תהיה שם. אותו דבר פה. כן, אריה שנייה, רגע, אריה, רוצה לפני זה לספר סיפור אישי שלו. הייתה איזו תקופה שהיו מביאים עובדות פיליפיניות לטיפול סיעודי בקשישים, היו נשארות, היו מטפלות והיו עוזרות בית באופן בלתי חוקי, והיה אז היו מתחבאות מפני רשות ההגירה. יש לי חברה שהייתה לה עוזרת בית תאילנדית, שמהרחוב כתפו אותה והעלו אותה על מטוס, רוצה או לא רוצה, כי לא היה לה אשרות שהייה. אז עשו את זה כשרצו לאכוף. מה הם אמרו? הם אמרו, זה אפשר לעשות באופן רנדומלי, באופן ספורדי. אמרו, בסך הכל לא יכולים לגרש 50,000, אבל אני רוצה להגיד לך משהו. לצערי הרב, כל המאבק הזה, כל הוויכוח לעולם כבר לא יהיה רציונלי, לעולם לא יהיה ענייני. זה הפך לוויכוח בין ימין שכאילו ובין שמאל, ואני אומר משהו כזה, ימין שרוצה שפקידים לא ינסו לפתח מדיניות עצמאית. מדינת ישראל בפרוספריטי, צריכים את העובדים האלה, צריכים לחלק אותם. אני לא קונה את הסיפורים שלהם שיש רישיונות לחמש שנים, סבבה. שיתנו רישיונות לחמש שנים, כמו עושים עובדים סיעודיים. יש עכשיו גם אוקראינים וגאורגים, אותם בכלל לא רודפים. אנחנו צריכים, עוד כן רודפים. חלק טוב מזה שיש לנו כלכלה טובה, כמו שריקלין אומר, רגע, חלק טוב מהכלכלה שביבי הביא עלינו, זה שאנחנו צריכים ידיים זרות מחול. אז יש מספיק. שיהיו אחות ועצים, והשואבי מים שלך. תגור בטרוטר.